כזה, שוב, תודה רבה לכם שהגעתם לכנס הזה שלנו היום. זה כנס שהוא כאילו נהגה ותוכנן ובוצע בצורה מהירה, אבל האמת היא שכל אחד מאנשי הסגל שירצה בפניכם, החווה, מכיר, יודע את הנושא, את המטריה שעליו הוא ידבר, גם ללא אותה פרובוקציה משפטית של העליון האמריקאי. אוקיי? זאת אומרת, העובדה שאנחנו מתכנסים כרגע לכנס כל כך רחב, עם סגל כל כך רחב, כדי לענות ולהבין את שלל ההיבטים שנובעים פסק הדין בזמן כל כך קצר, מלמדת שתחומי התפשטותו והגעתו לכלל סוגיות עקרוניות מאפשרת לכל אחד מאנשי הסגל שירצה כאן באמת לשלוף את המומחיות שלו, לשים אותה על השולחן ולשתף אותנו בתובנות שלו אודותיה. עכשיו, הגיונו של הכנס מופיע בפניכם. ראשית, אנחנו נדבר על פסק הדין, על מה שיש בו, וכפי שאמר הדיקן הנכבד שלנו, על מה שאין בו. ומה שרוצים למשוך אותו, מה שרוצים ליצור, לצקת לתוכו שלא בהכרח קיים בו. אז אנחנו נדבר על זה לא מעט. לאחר מכן אנחנו ניקח את נקודת המבט המשפטית סביב סוגיות יסודיות בפסק הדין שנובעות מהמטריה ומהשילוב של משפט חוקתי, משפט פדרלי, משפט תאגידי. נתן שם מדבר איתנו על ההיבטים התאגידיים של פסק הדין. וכל זה בקונטקסט ובבואה המיוחדת של המשפט האמריקאי. וצריך להבין, זה המשפט הוא כמובן משפט אמריקאי, ולכן תעמוד השאלה, מדוע אנחנו עוסקים בו בצורה כל כך יסודית, למה הוא חשוב, איך הוא משפיע עלינו, למה הוא משפיע עלינו. אנחנו לא מציגים פסקי דין של העליון הצרפתי אף פעם בישראל, או הגרמני. מה יש בו משפט אמריקאי שרלוונטי לנו? אבל לא פחות מזה נבקש לדבר גם על נקודת מבט החברתית. יושבים כאן אנשי משפט וחברה מובהקים, יובל אלבשן ואחרים, שבאמת בעצם מלמדים אותנו פעם אחר פעם שהכוחות המניעים, תהליכים משפטיים, חייבים להיות גלויים לנו. חלקם הם בתוך חדרי חדרים, לפעמים אנחנו מבינים ודנים בהם באופן חזיתי. סוגיות של ערכים, החברה וערכיה, מה מוליך את החברה. המקום של פמיניזם היום, האם המשפט הזה הוא התוצאה של דובס, תוצאה אנטי-פמיניסטית, אם כן, למה? דנה, תדבר איתנו על הדבר הזה. היבטים של ריבוד חברתי, ומה משפט כזה עושה לריבוד חברתי, והאם הוא מעצים אותו, מקטין אותו, האם הוא מגשר, האם הוא בעצם מרחיב את השסע האמריקאי. ונסיים, כמו שאנחנו תמיד עושים, בפרקטיקה הרפואית. יכולים באנשי המשפט לחרוץ המון החלטות, אבל בסופו של דבר, someone needs to execute, מישהו צריך לבצע את זה. ונועמי סיגל שלנו כאן תדבר על ההיבט של המערכת המשפטית, וליטל תדבר על ההיבט של איך פסק הדין אמור להשפיע על חדשנות בתחום של מניעת הבעיה מלכתחילה, כך שהדבר באמת משלב, כמו שאני מנסה להגיד כל הזמן, לא רק משפט, אלא משפט ומה שיש מסביבו. הפקולטה המשפטית בקריית אונו, אגב, באמת היא עושה את זה, כי המוטו שלנו זה משנים את פני החברה בישראל, כלומר, האינטראקציה המתמדת בין משפט לבין חברה הוא לב ליבה של העשייה האקדמית והחברתית שלנו פה בקריית אונו. עכשיו, שוב, מדברים נורא, הקפיצה קלה כל כך, זכויות של נשים. רק מזכיר, וזה חלק מה-DNA של הכנס הזה, שהיריון אכן ניסה ברחמה של אישה. יחד עם זאת, יש כמה גורמים שנמצאים שם, אבל צריך לחלק מה המשקל היחסי לכל אחד, אם בכלל, בתוך התחום של החלטות של היריון. האב, האם, כמו סדר הפוך, האם והאב כמובן, המשפחה במבנה המחודשים והמשתנים והדינמיים, לא פחות חשוב, המעורבים והמלווים את הטיפול הרפואי. ופרופסור הרמן נמצא כאן, בבוקר הוא יושב בוועדה להפסקת הריון, אחר הצהריים הוא עולה לקומה 6, שם הוא עושה את ה-IVF, אותו רופא, כן, אותו רופא. ואיפה המצפון שלו, איפה התנהלות שלו, איפה התחושה שלו, איפה הנוחיות שלו, איפה האמונות שלו. הדבר הזה אי אפשר להתעלם ממנו. Someone needs to execute, אוקיי? הדבר הזה הוא רלוונטי. וכמובן המדינה, מה מקומה של המדינה בתוך התהליך הזה, אם יש לה מקום. במדינה שמפעילה את מערכת הרווחה, אני מזכיר לכם שבכל הליך ההפלה או בקשה הפסקת הריון בישראל, ישנו מעורבות של עובדים סוציאליים,
וכדומה, איך הדבר הזה מורה, מערכת הבריאות כמובן, מערכת האכיפה במידה ומדינה מחליטה שהפלה היא איננה חוקית, רופא שעושה הפלה שחורה בסמטה אפלה, איך, איך, אנחנו, איך, המערכת, איך המערכת, עד כמה היא רוצה לרדוף אותו או לא, הרי בעוצמת או באלימות האכיפה מתבטא האמירה הנורמטיבית, עד כמה אני בעד או נגד. עניין, יש עניין לציבור, אין עניין לציבור לרדוף אחרי חמישה חבר'ה שמשחקים פוקר. לא, למרות שזה לא חוקי, הימורים וכולי. האם אנחנו נרדוף אחרי הרופאים שרוצים את הדברים האלו? וכמובן בסופו של דבר החברה. החברה היא שחקן בתוך תפיסת ההיריון הרפואי כתופעה חברתית, בגלל מערכת נורמטיבית וגם בגלל מערכת שהיא סמי-קוהרסיב, היא חצי קופה. ואני תמיד שתי דוגמאות, את קום המדינה, שבהם ראשי המדינה הבהירו לכל אם ואם בישראל שכרגע הרחם הוא חלק מהמשאב הלאומי לקומם את הריסות השואה ולהעמיד לנו דור של ישראלים וכולי, אל מול התנועה ההפוכה היום, שבהם חברות הייטק אומרות לאנשים, מה, תחכו עם ההריון, תעשו הקפאת ביציות, נדבר אתכם, אנחנו נממן לכם הקפאת ביציות, והריון בגיל 40, בגיל 50. כלומר, יש תנועה, עכשיו, בתוך האישה לכאורה, או הזוג לכאורה חופשי לבחור, אבל הנורמה, הסמי-קוהרסיב, סביב ההיריון, היא עובדה שאיתה צריך להתמודד. אז למה דובס חשוב לנו? דובס חשוב לנו מהסיבות הבאות. ראשית, רוב המשפטנים בקהל שלנו והמרצים שלנו, בספרתי, חצי מהם הדוקטורטים שלהם מגיעים מארצות הברית. קולומביה, NYU, King's College, נכון? אבל North Carolina ואחרים, University of Virginia, שלוש פעמים בקהל כאן. אז השפעה מהותית, אגב, זה לא רק על הקירת אונו, אלא כל המשפטנים הבכירים בישראל עוברים את ההכשרה המשפטית שלהם במשפט אנגלו-אמריקאי, אפשר לברוח מזה, רובם מכריע. אז החינוך, תקדימים אנגלו-אמריקאים, העליון פעם אחר פעם, בטח בדן של ברק, הישיר מבט לאטלנטיק וידע משם אמירות, תובנות, תפיסות. ברק נחשב כשופט מספר אחד בעולם, איפה? באוניברסיטה של ייל, קיבל the best judge in the world שהייתי בצלורית. כאילו, היה דו שיח מאוד הדוק בין העליון של האמריקאי. ארצות הברית כמעוז דמוקרטי-ליברלי, ואז אם פרצה אש בארזי הלבנון, מה יאמרו הדמוקרטיה של המזרח התיכון, האם זה משפיע, לא משפיע, האם זה דבר כזה מסמן איזושהי תחילה של התמוטטות. ארצות הברית חשובה לנו כי כור היתוך שסוע ומדמם של חברה שבה באמת תהליכים הרסניים מתרחשים בה, מי שחי בארצות הברית לפני 20 שנה והיום רואה את זה, האם דבר הזה יכול לנדוד למחוזות אחרים, דבר זה כמובן חשוב מאוד. דובס חשוב כי הוא מקרה בוחן, הוא טסט קייס, הוא קייס סטאדי של יחסי חברה ומשפט, בגלל שזה כל כך משלהב. שוב, אמריקה היא שונה, לא שורפים בארץ מרפאות של גניקולוגים, אלה שעושים הפלות ואלה שלא עושים, זה לא קורה. באמריקה זה קורה, אז יש משהו אחר. The only hate males שקיבלתי בחיים שלי, זה היה שהייתי בארצות הברית ונתתי הרצאות על זכויות ילדים וחיסון בכוח וכולי, וואו, וואו, וואו. אז זה, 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 זה מדינה שונה ומשונה, אנחנו מבינים את זה. ולאחד עם זאת, הדבר הזה בהחלט, כשאתה רואה חברה שסועה, אתה צריך לשאול איך זה ידבר אליי, איך זה מתכתב לחברה שלי, אם אני אכן מגיע למקומות של כיתוב. וכל אחד מאיתנו קורא את העיתון, רואה את העיתון, רואה את התהליכים הבעייתיים. צריך לחשוב האם הדבר הזה יכול להגיע גם אלינו. ושוב, אולי דובס לא חשוב כדובס, כהפלות, אלא כמקרה בוחן לפסיקה שמערערת את היסודות של אותה חברה. הדבר האחרון שאותי, אותי ככה שלהב או הסעיר, זה איך מסקרים את פסק דין דובס. מה אומרים? אני מבקש מכם לפשפש בזיכרון שלכם, ותנסו להביא לי כתבה אחת שבה הציגו את העמדה השמרנית. אחת. ואני אומר לכם, לא תמצאו. פשוט לא תמצאו. זה לא שאין להם על מה, אבל כשאתה מגיע, אז היכולת שלנו לקבל את המידע בצורה שהיא אמיתית, אותנטית, מאוזנת, אני חושב שזה סוג של פסק דין שמראה איך אנחנו נחשפים ואיך, איזה פילטרים אנחנו מקבלים בבואנו לשמוע על פסיקות שהן מאוד אינפלמטוריות, מאוד משלהבות. עכשיו, תזמון, אנחנו תמיד ב-the best timing, אז הנה, רק לפני שבוע אושרו התקנות של הפסקת הריון תיקון 2022 של השר בממשלת המעבר, לא, בממשלת המעבר, כן, הורוביץ, לגבי כל ההליך, שלא נכנס כל הפרטים של הדבר הזה, ויש לא מעט שינויים משמעותיים, אבל הנה, כל הזירה הזאת, אגב,
איך אומר אורוויץ, אמריקה הולכת אחורה וישראל הולכת קדימה. תשוב, השאלה היא, where are you going? כן, אין את רוצה ללכת. ופרופסור הרמן שימצא כאן אולי יאיר את עינינו לגבי ההיבטים הרפואיים המוקשים סביב התקנות הללו והדברים שהם מייצגים. וכמובן, שימו לב, אני מזכיר לכם את האינדיקציות להפסקות היריון בישראל, סעיפים 2, בקשר לאישור הבקשה, ולמה, ואני מזכיר לכם מה בישראל האינדיקציות להפלה, אבל אתם רואים שיש תהליך של מה? של בחינה. הוא לא אוטומטי. זאת אומרת שבהיריון, כמו שאמרתי, יש גורמים נוספים שמעורבים בתוך התהליך. טוב או לא טוב, אז זה נשמע במשטור הרחם, במשטור ההיריון, מפי דנה ואחרים. אבל כמובן אנחנו תורמים לעולם עוד דברים. אני מצטער על הפנס שמפריע, אבל את המילה הכי חשובה הפנס הזה מוריד. זה כתוב שם סינגוג. אז אני מצטער, סינגוג, סוז, פלורידה, over abortion limits, possible template for future challenges. פסק דין שהוגש ב-28 ליוני, זה אנחנו ממש לפני 10 ימים, שבהם הטענה כנגד דובס היא טענה חכמה ממש. באמת הדבר הבא, דובס משקף ערכים נוצרים. קדושת החיים, טוטליזיישן, זה לא, אבל אנחנו יהודים. פגעו בזכות שלנו, ומה הטענה? הטענה שאם המדינה אכן תאמץ את דובס, תופקע הזכות היהודית שטבועה בדת היהודית להיריון. שמי שלא יודע, עושה של ההפלות, לא מופיע, יעקב יספר לנו על זה, לא מופיע בכלל בחוקה, אבל הזכות לחופש פולחן הוא ודאי חלק מעקרונות החוקה האמריקאית. אז כמו שאמר אותו כתב, it's a very clever bend, שדרך מה שכן מופיע בחוקה, ינסו לתקוף את ההגבלה על הפלות בשם חופש הפולחן הדתי. אז אם אתם מוזמנים למצוא את זה, ודבר הזה הוא באמת אותי מאוד הרשים, ואם זה יהיה נכון, אז אפשר להשתמש בזה בכל המדינות האחרות. אז זה התוכנית של הכנס. לכנס הזה יש שני סוגים של הרצאות. יש את הרצאות היותר רגילות נקרא להם, ויש את הספיד טוק. והמרצים שלי הבטיחו להבין שהם מספיקות. 7-10 דקות, טק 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 טק, כדי שהם לוקחים רק נושא אחד, לא את כל הפרט, כמו שמשפטנים אוהבים את כל, לא, לא, נושא אחד, ישר למטרה, ונרצות טיפה יותר רחבות, גם הם יוגבלו בזמן, כדי שנספיק לשמוע את כל המרצים. ולכן, מילה למרצים, אני נאלץ להיות הנבל, ולעמוד בלוחות הזמנים בצורה קשוחה ונוקשה, ואני אשתדל לא להיות יותר מדי קשוח, אבל אנא שתפו פעולה, ואני מאחל לכולנו כנס מוצלח ופורה. תודה רבה לכם שבאתם.